זה החיים שלי. נראה נסולין. איך אומרים? החיים זה במה? מגיל 5 אני רוצה ללמוד משחק. אני יודע שאני יכול להיות שחקן, אבל בינתיים... איזה עונה. ההצגה הכי גדולה שלי הייתה במהלך השנתיים האחרונות. מה הסיפור שלך, ילד? ליאז. אני מוקיר אותך, אתה לא... הפסקתי עם השטויות כבר. מי הרביץ לך? כל האמת. סתם, ניסו לשדוד אותי. אתה משקר אותי. לא, אני הפסקתי עם השטויות. מה יש לשדוד בך? מה? את כל האמת, כדאי לך. אוי. ספר. ואני אספר את הסיפור. כסף מזומן במקום, מובן? קובי נכנס חזק לקטע הזה של ההזרקות, והוא בכלל ניסה להיגמל מסיגריות כשפגשתי אותו. בוא נגיד שיש לי כושר שכנוע. בלי משחקים. כסף אליי במקום, מה שאתה מוכר את זה. תביא את זה. תיזהר.